ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח, ידידיי ורעיי, היום אני רוצה לעשות שיעור חווייתי. מה זה שיעור חווייתי? שונה מכל השיעורים שעשינו, לפעמים אנחנו עושים שיעורים בהלכה, לפעמים בהגדה, מוסר, יראת שמיים, אקטואלי ויהדות. עכשיו אני רוצה לספר לכם משהו אקטואלי ביותר, לא תאמינו. ארגון בעזרת השם, בראשות הרב ירון ראובן, עשה חלוקה של קמחא דפסחא כאן בארץ. מה הסכום אתם שואלים? $250,000, 857,000 שקל שחולקו כאן לנזקקים בכל הארץ, אם זה מיבניאל, בני ברק, קריית ספר, ירושלים, נתניה, ועוד ועוד הרבה מוקדים. ואני רוצה לספר לכם חוויות, גם אנחנו צריכים להיות חלק מהאנשים שנפגשים עם עמך בית ישראל, ובעצם זוכים להעביר את התרומות של הקהל בארץ ובעולם שתרמו לנזקקים. ואני רוצה לספר לכם חוויה מאוד מאוד מעניינת, אולי אפילו כמה חוויות. ולפני שאני אתחיל, קודם כל אני רוצה להודות לרב ירון ראובן, יושב ראש ארגון בעזרת השם, שברוך השם ממש מוסר את נפשו לעם ישראל כל השנה, כל השנה, והוא שיהיה בריא לא רק בעניינים רוחניים, שיש הרבה אנשים, אתם יודעים, הם אומרים, אתה יודע מה זה, בעניינים רוחניים הם בסדר, אבל להוציא שקלים, למסור נפש, לא. לא. זה לא. הוא ברוך השם מוסר את נפשו בגשמיות וברוחניות, והוא לקח על עצמו את הדבר הזה, ובאמת ברוך השם, הכל מכוחותיו, וברוך השם הנציגים בכל הארץ, והאלפי העניים שיוכלו לבוא ולחגוג, היתומים, האלמנות, הזקנים, הזקנות, החולים, המדוקאים, האנשים שלצערנו נמצאים בשערי רעב, מודים לו ולכל התורמים שאיתו. אבל אני רוצה להגיד לכם דבר מופלא. הנביא ירמיהו, בספר ירמיהו, בפרק י"ח, פסוק כ"ג, הוא בא ומתפלל לקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני כועס על האנשי הדור שלי, שלא רק שהם לא חוזרים בתשובה כשאני הולך ומוכיח אותם בשליחותך, אלא עוד הם באים ומרביצים לי, מכים אותי, זורקים אותי בבור, גרמו לו לפגום בברית, הכתיעו אותו בעל כוחו, עשו לו זוועות נוראות, כמעט הרגו אותו. והוא מקלל אותם בכמה מילים, ויהיו מוכשלים לפניך בעת אפיך עשה בהם. שמעתם? ויהיו מוכשלים לפניך בעת אפיך עשה בהם. מה זה? מה פירוש השפה הזאת? אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא בדף ט עמוד ב. מה דכתיב? מה הפירוש של הכתוב? ויהיו מוכשלים לפניך בעת אפיך עשה בהם, בשעה שכופים את יצרם ומבקשים לעשות צדקה לפניך, אך שילם בבני אדם שאינם מעוגנים. זאת אומרת, הם כבר סוף סוף הבן אדם כבר הוציא את הדולר מהכיס, כבר התגבר, לקח על עצמו, כן, אני אעזור למשפחה הזאת, כבר עמד בכל הדחפים הבהמיים, האנוכיים, האגואיסטים, לא לתת, התגבר עליהם, סוף סוף. בשעה שכופין את יצרם ומבקשים לעשות צדקה, אומר ריבונו של עולם, אל תיתן להם את הזכות. שהצדקה שלהם לא תלך לאנשים מעוגנים. אנשים שיקנו בזה סמים, יקנו בזה כל מיני מותרות, כל מיני תאוות, זאת אומרת, הוא יתרום, הוא כבר יתגבר על היצר הרע, ומשמיים יכשילו אותו שהצדקה הזאת לא תגן עליו ממוות, שהצדקה הזאת לא תהיה בבחינת ותשובה ותפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה, כי היא הלכה לאנשים שאינם מעוגנים. ברוך השם, אנחנו בסייעתא דשמיא לא תאמינו, איזה אנשים זכינו להכיר עניים מעוגנים בצורה בלתי ניתנת לתיאור. ונספר לכם את החוויות המפתיעות. החלוקה בעיקרון היא מיועדת למשפחות אברכים, נזקקים, יתומים ואלמנות. וכשאנחנו מקבלים את הטלפונים מהאנשים, מאברכים, שלום וברכה, כן, אנחנו רוצים גם, אפשר לבוא ולקבל, אז אנחנו אומרים, זה למשפחות אברכים, נזקקים, יתומים ואלמנות. ישר השאלה ממשפחות האברכים, רגע, מה זה נזקקים? מה זה נזקקים? אמרתי להם, אני לא נכנס לכל אחד לנשמה. כל אחד, אנחנו סומכים על האברכים, אתה, אין לך, חסר לך דברים לפסח, אז החלוקה בשבילך, שיהיה לך מה לאכול, בשר, דגים, פסח. מה אני שומע תשובה לא פעם ולא פעמיים ולא שלוש ולא ארבע? גם אני וגם אשתי הרבנית ואפילו הילדים. אתן נכון, הבת הגדולה שכבר נכנסה לעסק הזה, שומעים דבר מופלא. או, אני כבר אסתדר, תיתנו את זה לכאלה ש...
יותר דחוקים. רגע, אתה אברך, כן, אשתך עובדת, לא תמיד. כמה ילדים יש לך? 10 ילדים. כמה אתה מרוויח מהכולל? 1,800 שקל. כמה קיבלת עכשיו לכבוד פסח? 2,000 שקל, זהו, לא עוד 2,000, 2,000 שקל. איך תסתדר? השם יעזור, אני מאמין שיש כאלה שיותר נזקקים, אז אני מוותר, אני לא אבוא לקחת. מה אתם אומרים על תעצומות נפש כאלה? מה אתם אומרים על היהודים קדושים כאלה שהם באים ואומרים לך, שמעתי שיש חלוקה, או, אתה אומר שזה ברמה שנזקקים, מפחדים, אולי אנחנו לא מספיק נזקקים כדי לבוא ולחלק. וברוך השם, השנה החלוקה הייתה יפה, סכומים יפים. כדי באמת לעזור, לא סתם בן אדם נותן איזה $100 וכבר רוצה להיכנס לעולם הבא, להיכל ה', היכל ו', ליד רבי עקיבא וחבריו. ממש מסירות נפש עשו כדי שבאמת יהיה כמות מכובדת לכל אחד ואחת. ואנחנו רואים את הדבר המופלא הזה. איך עם ישראל השתבח שמולד, איך בני התורה במיוחד, בני התורה. אומרים להם, קחו כסף בחינם, לא, אני לא לוקח, יכול להיות שאני לא מספיק נזקק. יכול להיות שאני לא מספיק נזקק, בהתחלה הם חשבו, אולי כן, אחר כך הם שמעו, רגע, זה משפחות, נזקקות, יתומים ואלמנות, אז אולי אני לא מספיק, אני כבר אסתדר שיהיה לאחרים, כי זה מוגבל, מה נעשה? זה לא אינסופי. הבנתם, ידידיי ואהוביי, את הרעיון עם מי אנחנו זכינו להכיר את האנשים הנפלאים הללו, ועוד יותר, עוד יותר, תשמעו, ידידיי ואהוביי, דבר מופלא. הרבה פעמים, אנשים, שימו לב, אנשים, שהם אחראים על החלוקה, הם גם אברכים, כל המחלקים אצלנו, כולם בני תורה, רבנים, תלמידי חכמים, אברכים. כולם. אנשים נאמנים וישרים. מן הדין מגיע להם גם לקחת. הם מחלקים לכולם, מחלקים אלפי דולרים, אלפי שקלים. מה קורה כשהכל נגמר? אתם יודעים מה קורה? הם מבטרים על שלהם ומחלקים אותם. 500 שקל למשפחה, עד 5 נפשות, 1,000 שקל מעל 5 נפשות. הם מעל 5 נפשות, יש לו 10 ילדים. אבל מגיעים אליו אנשים, מה הוא עושה? הוא מחלק את מה שיועד לו, והוא נשאר בלי. תשאל אותו, למה אתה עושה ככה? תשמור לעצמך. הוא אומר, כן, מה אני אעשה? הגיעו עוד נזקקים, מה אני אעשה? אתם שומעים במה הדברים אמורים? אתם שומעים באיזה סוג אנשים? יש כאלה אנשים בכל העולם, בהוליווד יש אנשים כאלה? בבורסות יש אנשים כאלה? יש אנשים כאלה בעולם שמוציאים מפיתם ומלחמם כדי לעזור למי שיש לו אולי קצת פחות מהם? והכל בעין יפה, בנפש חפיצה, שלא על מנת לקבל פרס? ולא רק זה. תשמעו סיפור. אחד הרבנים, תלמידי חכמים, האברכים, שהוא כאן ארגן גם חלוקה בירושלים, שמעו דבר מופלא. הוא עצמו המצב שלו קשה. היה לו כולל שישי. כמה שהמצב שלו קשה, הוא בעצמו פתח כולל שישי כדי לעזור לאברכים שיהיה להם מה לאכול בחג. או בשבת, שזה נכון, כל שבת, לא רק בחג. השנה זה יוצא בחג, כי פסח זה יהיה בשבת, אבל סוף הכולל מקבלים 100 שקל. וזה באמת, אין אף פעם בקופה אקסטרה כסף. אין אף פעם, אין. תמיד צריך עוד, כי יש ברוך השם הרבה אברכים באים לומדים. והוא גם אחד מהאברכים, זאת אומרת, גם לא מגיע על 2.5 שעות של לימוד ביום שישי 100 שקל. אבל הוא לא לוקח, כי אין מספיק, אז שהאברכים האחרים יקבלו והוא לא. עד כדי כך, שכשאחד התורמים גילה את זה, הוא פשוט היה נותן 100 שקל לאשתו, ולא לו, כי הוא ידע שכל כסף שנותנים לו הוא מעביר לאחרים. ואני לא מדבר איתכם על אחד שהוא הגאון מווילנה, הרב עובדיה, הרב שטיינמן, אתה יודע, מישהו מהדור הקודם. אברך, בן 35, יש לו 5-6 ילדים, מצב קשה, דחוקים מאוד. אבל יש אברכים אחרים שהם קודמים לי. אתם מבינים איזה עוצמות, אתם מבינים על מי אני מדבר? ואיזה פח, ואיזה זהירות מכל חשש של שקלים. היה לו איזה חשש שאולי הוא נתן למישהו שלא אני שלחתי אותו, שלא. חשש, כן, זה. איזה פח, הוא הגיע אליי חיוור, רועד. אוי ואבוי, אמרתי לו, לא, זה בסדר, אם הוא בא וביקש ולקח וכו'. ידידיי ואהוביי, ידידיי ואהוביי. על זה נאמר, ישראל
אשר בך את פאר. מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ? גם הנותנים, גם המקבלים, כולם, כולם, כולם. שומע אנשים, צדקניות, איך הם? בואו נספר לכם עוד סיפור, עוד סיפור. אברך, אברך גר כאן בשכונת גאולה. התקשר אליי לפני כמה זמן, הוא רוצה להוציא איזה ספר, אם אפשר לעזור לו. רצינו לעזור לו, לא כל כך הצלחנו. אמרתי לו, בעזרת השם תוציא, אני אקנה ממך כמה עותקים שיעזור. בינתיים הגיעה החלוקה של פסח, המצב שלו מאוד קשה. אז אבא שלו התקשר, אם אפשר לעזור לאותו, לבן שלו, לפסח, נכנס אותו גם לחלוקה, בשמחה, מגיע לו. יש לו 7 ילדים, 8 ילדים, משהו כזה, משפחה ענייה. בשמחה. הוא שלח את אשתו, הרבנית שלי, היא פתחה את הדלת. אמרתי לפני כן לרבנית שלי, שתיתן לו חוץ מהשוברים, עוד איזה סכום עזרה לספר החדש שהוא הוציא. אפילו שלא קניתי ממנו את הספרים, אבל סכום קטן, כמה שאני יכול. אז היא באה ומביאה לה את השוברים זה לפסח, וזה עוד עזרה לספר החדש. האישה לא הייתה נראית מיליונרית, תכשיטים, קישוטים, לא עשירה. ברוך השם, צנועה וחסודה. בגדים פשוטים, כנאה וכיאה, אבל רואים שהמצב לא... נותנים לה סכום, נחמד. קחו לכם את זה. והיא מסתכלת על הכסף, אומרת, לא, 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 לא צריך. אני לא הבאתי את הספרים, אני לא רוצה לקחת, לא, לא. והיא נלחמת עם אשתי הרבנית, שהיא לא רוצה לקחת את הכסף, כי היא לא חושבת שזה מגיע לה. החלוקה בסדר, זה אוכל לילדים, אבל זה אני לא רוצה. אתם מבינים, ידידיי ואהוביי, עם מי אנחנו עוסקים, באיזה נשמות קדושות וטהורות אנחנו עוסקים? זה הנקודה וזה הדבר. שכשאנחנו באים ומתמודדים עם כאלה משפחות, עליהם נאמר, מכעמך ישראל גוי אחד בארץ. אשרי אלו שזכו לתרום לארגון בעזרת השם. אשרי אלו גם שזכו לקבל דרך ארגון בעזרת השם. מיני וממכם יתקלה סילאה. תודה רבה. שלום וברכה, חברים יקרים. The Pesach is among us. Of course, everyone understands the dire situation in the world. But from our perspective, the most tragic situation right now is that we have tens and tens of millions of dollars going to foreign countries to help some people that may or may not be our friends and our brothers, may or may not be Jewish, while our own brothers that are, you know, verified our brothers in our backyard, in Eretz Yisrael, in the Frum communities, in Bnei Brak, in Tel Tzion, in Yerushalayim, in Netanya, in literally every part of Eretz Yisrael are struggling to make ends meet with the skyrocketing inflation in Eretz Yisrael, with the abuse by the government, and more than anything else, by the lack of concern of some of the donors that are out there, where a lot of the money is going to help Ukraine and help a lot of other causes, while the world of Torah and the world of poverty continues to get worse. So we had to take desperate measures in these desperate times, and anyone that saw my shiul saw that we did it just in the last 24 hours. We you know, we don't have millions of dollars. We had a few hundred thousand dollars in the account, and we simply took almost all of it, and $250,000 we sent it to Rami Levy supermarkets to buy the gift cards. This is the contract with Rami Levy. This is the wire transfer. We have to do 2 wires to save some money from the banks. But the point is that this is enough to feed, I don't know, probably 8,000 people, 10,000 people, give or take. We haven't started a campaign. We haven't raised a single dollar. We don't even know if anybody's going to help. All we know is that our brothers don't have money to eat matzah, to buy matzah, to buy the basic needs for Pesach. Some of them work, some of them work and learn. Literally, the struggling is coming from everywhere. So we figured that in order to show Hashem that we love Him, and you know, that to show Him that we love His children too, we have to do something that was necessary. As part of our love of Hashem, as part of our love of His people. If you want to be partners with us, you're more than welcome to. The campaign is on bhpesach.org. As I said, I already sent the money.
If you want to be part of it, you're more than welcome to. If we get more than what we already sent, surely we'll send that too. If we don't get anything, then at least we know that close to 10,000 Jews are going to be able to eat. Either way, you never lose out by doing a mitzvah, and at the very least, we're able to have the merit to do so. We'd love to see you as our partners, as some of you have in the past, and Be'ezrat Hashem, will continue to help Am Yisrael both spiritually and physically in any way that we can. Baruch Adonai Le'olam. Amen ve'amen. אחיי ואחיותיי היקרים, אנחנו נמצאים כמה ימים לפני חג הפסח של שנת תשפ"ב. אנחנו נמצאים כולנו, כל עם ישראל, בתקופה מאוד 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 לא פשוטה. לא רק שזה אחרי הקורונה ואחרי כל הסכנות שהיו בחשש ההידבקויות הנוראות, התחילה תקופה של פיגועים בארץ ישראל. צערנו התקיים בנו הפסוק, מחוץ תשקל חרב ומחדרים אימה. אנשים מפחדים לצאת לעבוד, אנשים חוששים. כלל גדול לימדו אותנו חז"ל, ותפילה ותשובה וצדקה מעבירים את רוע הגזרה. יש לכם הזדמנות כאן לבוא ולעזור למשפחות נזקקות, משפחות של בני תורה, משפחות של אנשים צדיקים וישרים שארגון בעזרת השם החליט לבוא ולעזור להם לחגוג את הפסח כבני חורין. בואו והצטרפו אל הזכות הגדולה הזאת, והזכות שלכם בוודאי תעמוד לכם ולהגן עליכם ולשמור עליכם ועל כל אחד ואחת מבני משפחותיכם בכלל כל עם ישראל. כל הצדקה שנתרמת לארגון בעזרת השם הולכת 100% לנזקקים. אין עמלות, אין אחוזים, אין כלום. הכל הולך לנזקקים שיקנו אוכל ויוכלו לחגוג את חג הפסח בשמחה ובליצה. אהוביי, ההזדמנות הזאת היא הזדמנות מיוחדת שהקדוש ברוך הוא גלגל לידכם. אל תעמדו מנגד, עלו על העגלה בדרך אל הגאולה. תודה רבה.